היה זה פשלה עם העולם, קבוצה אחרת התאמנה, ואני אמרתי כבר שהייתי כסחיסט, אז עשיתי את הקבוצה שלי, והם עושים אימון, הייתה לנו עלייה כזאת בשיפוע יפה, והם עושים שם אימון, שליטה בכדור בעלייה, ספרינטים בעלייה, הגנה בעלייה, כל מה שאפשר לעשות בעלייה, הם עושים בעלייה. וזה טרום עונה, ונקראים ובוכים בכל הסיפור הזה, והוא רואה את האימון, והוא אומר לי, מה, קשה באימונים, קל בקרב? אמרתי, לא, פשוט קשה באימונים. אימונים צריכים להיות קשים. ואז הוא אומר לי משפט בערבית שאני לא יודע לחזור עליו, וספר לי שהוא היה מרביץ לאחיו, הקטן, הרבה. ואמא שלו הייתה אומרת את המשפט הזה, כשהיא אומרת לו, למה תפסיק להרביץ לאחיך? הוא אומר, אני מחשל אותו. והמשפט המשמעות שלו זה, הקשיים יבוא, הוא יהיה מחושל. אז כשזה יקרה, הוא יהיה מחושל. עכשיו, הענף הזה, סלש החיים האלה, יזמינו לכולנו מספיק קשיים. אני הייתי מעדיף מאמני כדורסל שרואים את התפקיד שלהם, ולעמוד לצד השחקנים בזמן הקשיים האלה, לנסות להראות איך לעבור אותם, ולא שמים את הקשיים האלה, ויותר מזה, אני חושב שהמודל הנכון, פסיכולוגית, אולי אם אתה מאתר את הילד המצוין הזה, אולי אם זה בא לו טבעית, אולי תן לו לעשות את מה שהוא עושה, אבל המודל הנכון להתמודד עם הקשיים האלה שהם באים, בעיניי זה לא תסתום תהיה גבר, תקום אתה לא פצוע. שלום לכולם, וברוכים הבאים לפרק מספר 11. אפשר לצאת מהקווים, אני מדברים על אימון, אני המתרח מלביץ', היום אנחנו עם אדם לאוג. מה נשמע אדם? בסדר, מה שלום פעמית? אני מצוין. א', תודה שבאת, התארחת אצלנו. אדם היום הוא פסיכולוג קליני במשרה מלאה, צודק? צודק. ובעברו מאמן כדורסל, בעיקר במחלקות נוער, עשה גם סיבוב בכל מיני מחלקות בארץ. גילוי נאות, אני מכיר את האדם כבר לא מעט שנים, ומי שלא מכיר אותך, נשמח שככה תספר לנו קצת על עצמך, גם מההיבט המקצועי בתור מאמן כדורסל, שכרגע זה בהפסקה. אני אומר בהפסקה ולא... אולי בהפסקה. לא, אולי בהפסקה, וגם מההיבט הפסיכולוגי-מקצועי. אז גדלתי במכבי רחובות, שיחקתי שם בית ספר כדורסל עד גיחה קצרה כזאת של כמה חודשים בבוגרים לפני הגיוס. באותה שנה התחלתי לאמן, אז התחלתי במכבי רחובות, תכף נדבר על השנה הראשונה כמשמעותית. ואחריה פרשתי בפעם הראשונה מתוך הרבה פרישות מכדורסל, גם מאימון וגם משחק. ועשיתי הרבה כאלה כדי לעשות צבא, אחר כך חזרתי כדי לטייל, כדי ללמוד, ועל הדרך אימנתי קצת במכבי רחובות, קצת בבאר שבע, חזרתי לתקופה מאוד משמעותית של 3 שנים בהפועל ירושלים, שקצת החזיר את החשק. אחרי זה במכבי גדרה, גם בתפקידי ניהול, פועל אשדוד, ולעונת פרישה מפוארת ממכבי אשדוד שבה נפגשתי. ופחות או יותר מאז, הסיבה האחרונה שהפסקתי לאמן הייתה בשביל מבחן ההתמחות שלי, זה היה לפני 4 שנים, 3 שנים סליחה, וזאת נפתחת עכשיו העונה הרביעית שאני לא מאמן בה. אז מומחה בפסיכולוגיה קלינית, 2 תארים, 4 שנות התמחות, 3 שנים מאז, עובד חצי משרה בציבורי, חצי בקליניקה פרטית, נראה לי זהו, עשיתי גם מרקטינג לעצמי, נראה לי אנחנו בסדר. בואו ניגע בסטטיסטיקות ומספרים, לפני שאנחנו צוערים מתוך השאלות על עולם הספורט והפסיכולוגיה, ככה תסבר לאוזן.
אז כן, כמה זה נפוץ, איך אנחנו יכולים בכלל לגשת לזה, להבין את ההיקף של העניין הנפשי. בוא נניח שאתה מאמן קבוצה של 14 שחקנים, אבל לצורך העניין, נניח שהיא נדגמה רנדומלית. אוכלוסייה, כן, זאת אומרת, קחת 14 שחקנים באותו גיל, ובסבירות גבוהה יש לך בקבוצה הזאת, שלושה או ארבעה שחקנים שיסבלו מדיכאון או חרדה, שניים הם כבר סובלים. זאת אומרת, שניים הם אנחנו כבר רואים את ה... יכולים לראות את הניצנים שלהם, בדרך כלל לא מזהה אותם, אבל זה כבר קיים. יש לך שניים, גם אם אתה מאמן בנים, שעברו כיוון פגיעה מינית. ויש לך פחות או יותר עוד אחד שיסבול מאלימות בבית. זאת אומרת שכנראה כבר סובל אלימות בבית, כן? נמצא במחלקת נוער. ואחת לכמה שנים אתה תפגוש גם מישהו שעתיד לפתח מחלת נפש יותר קשה, הפרעות אכילה, הפרעה פוסט-טראומטית, פסיכוזות, הפרעות אישיות במקרים הקיצוניים, אחד לכמה שנים יעבור לך אחד כזה בקבוצה, וכמובן שכמעט כל השחקנים שלך מתמודדים עם כל מיני סוגיות שמתמודדו אותם לאורך חיים של אובדן, של דימוי עצמי, של בעיות בקשרים בין אישיים. אני מניח שאולי לא פופולרי היום להגיד, אולי כן פופולרי דווקא היום להגיד, אבל אם אתה מאמן קבוצת בנים, בסבירות מסוימת, אימנת אותה מספיק זמן, גם עבר אצלך פוגע מינית אחד או שניים. זה העולם שלנו. זה קצת מכניס לפרספקטיבה, ואנחנו נחזור לזה בהמשך, גם מהצד של הסטטיסטיקות וגם ברמה היומיומית שלנו כמאמנים. אבל לפני זה אני רוצה לקחת אותך קצת אחורה. לפני 4 שנים אני ואתה יצאנו לעשות שיחה מהכיוון שלי, אני פניתי אליך בהקשר ללימודי פסיכולוגיה, מאז אני התחלתי עם תואר בפתוחה, והשיחה איתך מאוד תרמה להחלטה שלי להתחיל עם פסיכולוגיה, אבל אחד הדברים שהכי הפריעו לי, או הכי חששתי מהם, זה שאני אתחיל לגלות מידע אובייקטיבי, מדעי או מחקרי, שבעצם יפריע לי לאמן. ואתה אמרת שאתה גם התמודדת עם כל מיני, לא הפריע לך לאמן, אבל כן שינה הרבה מהאופן שבו אתה מתייחס למקצוע, מקצוע האימון. אז אני אשמח שאלף תספר על אדם המאמן שלפני לימודי הפסיכולוגיה, ואדם שאחרי, ודברים שהשתנו תוך כדי. אני אגיד שאולי בדיעבד, אולי אם היית מחכה כמה שנים עם השיחה, אולי כבר הייתי ככה יותר רחוק מהענף, אולי הייתי אומר לך שכן, זה יפריע לי. זאת אומרת, היום התשובה שלי, אני חושב שזה עשה יותר מרק לשנות אותי, שזה הקשה עליי. במובנים מסוימים, הייתי תמיד מאמן פסיכולוג, גם ללמוד ולקרוא לעצמם, אבל כל הדברים האלה שקודם אמרתי לך, אני יודע על שחקנים שלי ושחקנים של אחרים הם כאלה, ואני מניח שרוב מי שמקשיב לנו, נסתכל על הסטטיסטיקה, זאת אומרת, לי לא היו, או אם הוא מאוד צנוע ובתגובה שאנחנו רוצים, איזה פחד היו לי ואני לא יודע. אני לא יודע מי הם. אז אני לאורך השנים, היה לי המון שחקנים כאלה שסיפרו לי, גם לפני שהייתי פסיכולוג, להיות מיניות, עם אובדנים, התמודדתי מאוד מהר בתור מאמן, כבר בעונה הראשונה שלי. ועל אלימות במשפחה, זאת אומרת, זה הדברים ששחקנים באו אליי מאז ומעולם, והדבר הזה לא השתנה. אני חושב שבתחילת הדרך, גם בגלל שהייתי יותר דל בידע מקצועי, וגם כזה דם של צעירים, וגם מתוך איזו חשיבה שזה נכון, הייתי מאמן מאוד מאוד אגרסיבי, עם המון המון דגשים של קצב ושל מלחמה ו-90% מהאימון הגנה. אני חושב שלפחות אחוזי אימון התפקו לגמרי,
עם השנים, לא רק כן הייתי פסיכולוג, אבל נראה לי הדוגמה יותר מעניינת שאני אתן לך, זה דוגמה על מה השתנה. זו דוגמה משנה שהייתי מנהל מקצועי במכבי גדרה, ובקבוצה שלי היה שחקן, או אני שיבצתי שחקן, שלפני זה, שנה קודם היה בקבוצה שאני לקחתי לעצמי באותה שנה, שיבצתי אותו בקבוצה חלשה אותו, בקבוצת ילדים לאומית, קבוצת ילדים מחוזית, ובעצם הוצאתי אותו לילדים לאומית, הכנסתי אותו לילדים מחוזית, ואני מקבל מטל טלפונים, מאנשים שלא ידעתי שהם חברי הנהלה. הילד חייב להיות, הילד חייב, זה הכל. ואני יושב עם האבא, ומתחנן. ברמה הזאת, אני אומר, תקשיב, ברמת הלחץ, אני שנה ראשונה מנהל את האגודה הזאת, כל ההנהלה רוצה את זה, אין לי בעיה. לא משנה, כאילו זה שהילד מקצועי מתאים למחוזית, זה לא משנה, לא משנה לי. אני אהיה השחקן ה-14, אני חושב שזה יגמור את הילד. אני חושב שזה יגמור את הילד, אני חושב שבלבל שהקצב של אימון שאני דורש, אני חושב שתוך שבוע, שבועיים, שלושה שחקנים יבינו את זה, והוא יותר לא יוכל לכדרר איתם באימון. זאת אומרת, לא שהוא לא יעשה סלים באימון, לא שהוא לא יוכל להשתתף במשחקים. ואני זוכר את עצמי, וזה משהו שלא היה יכול לקרות לי לפני שהייתי פסיכולוג, אני זוכר את עצמי במשחק, שאני לא זוכר עכשיו אם בפיגור של 20 או בפלוס 20, אבל במשחק שאתה יכול לשתף כמה דקות, 2-3 דקות משחק, משהו כזה, אני חושב, מה עדיף עכשיו? האם עדיף להכניס את הילד הזה, לתת לו את 2-3 דקות האלה? וזה לא שלא קרו דברים כאלה, זאת אומרת, הוא נכנס והיה רע, וגם כמה, כי גם אם הקבוצה מאומנת, אז היא לא תגיב באור שמכניסים אותו, נכון, כי קבוצה מאומנת, היא לא תעשה את זה, אבל היא כן תצקצק, היא כן, היא איזה שחקן חמישייה שיעור עם מבט, שילחש משהו באוזן, וזה משהו שקרה בו כל פעם שנכנס, וקיבל גם דקות איכות, כאילו לאורך הדבר הזה, ופה היה ברור שאפשר לשתף אותו, אבל כבר ראינו אחרי כמה וכמה כישלונות כאלה, שבאמת כל אימון חוויה קשה לערך עצמי שלו, ואני זוכר שעוברת לי המחשבה בראש, אין לי שום בעיה מקצועית להכניס אותו עכשיו, המשחק הזה לא מעניין אותי אם יגמר 30 או 12, כן מעניין אותי, אני כן זוכר את החשיבה הזו, שאם אני לא מכניס אותו, הוא הולך הביתה, שונא אותי. שונא אותי. אדם מאמן רע, אדם לא אוהב אותי. איזה מזל רע יש לי שנפלתי על כזה מאמן. אם אני מכניס אותו, והוא רע, הוא מתפרק. אני ממש זוכר את ההרגשה הזאת, אני זוכר את הילד הזה על הקסקס. אם אני מכניס אותו והוא רע, הוא לא הולך הביתה עם סיפור של הוא לא קיבל צ'אנס, עם סיפור שהוא לא... אלא עם סיפור אחר שהוא לא מסוגל לעשות את זה, שיש את הדבר הזה שהוא נורא אוהב, שהוא נורא נלחם, שההורים שלו נלחמו בשביל שהוא במוצא הזה, והוא לא מסוגל לעשות את זה. ובסופו של דבר עשיתי, אני חושב, את הבחירה הפחדנית בעיניי, כן, הבחירה המוצאה היא להכניס אותו ולהיות, היא לא להכניס אותו ולהיות זבל של מאמן למחאות, אבל עשיתי בעיניי את הבחירה הפחדנית, אבל גם כי, גם היא הייתה קשובה לזה שלא כל כך היה לי לב לעשות את הבחירה, זאת אומרת, לא יודע אם לא היה לי אומץ כמו שלא היה לי לב לעשות את הבחירה הזאת, והחזקתי אצבעות שזה ילך טוב, זה לא הלך טוב, וזה ילד שלא ישר אחרי המשחק הזה, אבל לא המון אחרי, חודש אחרי, משהו כזה, עוזב באמצע העונה, בעיניי מציל את עצמי, שהוא עוזב באמצע העונה, בעיניי מקבל החלטה טובה, לחיים שלו, אבל אני זוכר שאני אומר שאני דרך הביתה מהמשחק הזה ואני אומר את המחשבה הזאת בחיים לא הייתי חושב שש שנים קודם, הייתי מכניס אותו, יהיה גרוע, יהיה גרוע, יהיה טוב, יהיה טוב, הכל, זה לא עליי, כן, זה לא שלי, את המחשבה הזאת שאני יכול לקחת על עצמי להיות דמות רעה וככה לעזור לדימוי עצמי שלו לשרוד עוד חודש, אולי לסיים את העונה הזאת עם סיפור כזה שאני אומר, זה משהו שקרה לי כשאני הייתי מאמן שהוא גם פסיכולוג. תיארת פה תהליך מחשבתי מאוד עמוק,
שאני מאמין שמהניסיון שלנו, זה היה הרבה תחושות בטן שקרו בלייב, ואתה, הראש שלך כנראה בכלל לא היה במשחק באותה נקודה, אלא בהסתוק מאוד, יש מאמין שאולי אפילו יגידו שאתה מתעסק בתפל, כאילו, אתה יודע, אתה צריך לנהל את המשחק, עכשיו אתה מתעסק בלהכניס ילד או לא להכניס ילד. עכשיו, אני מעניין אותי מה מהלימודים שלך בכלל הביא אותך לנקודה שאתה מתעסק בתהליך המחשבתי הזה, תוך כדי משחק. כאילו, מה מניע את התהליך הזה? למה לא פשוט, אתה יודע, להכניס אותו לא טוב, לא הוריד אותו? כמו שהרבה מאמנים, אתה יודע, שברמה, לא רוצה להגיד רדודה, אבל שטחית, פשוט מנהלים ככה את המשחק. אז מה בלימודים דווקא עורר את הצורך הזה? אז אני אגיד, אני לא יודע כמה מה שאני אומר עכשיו יהיה make sense למאמנים, אני אנסה. אבל אני חושב קודם כל שיש משהו באישיות שלי. אני אצלם במקצוע, תשמע, זה מישהו עם בטן מאוד טובה. יש לי הרבה מאוד תחושות בטן. אני חושב שחלק גדול מההכשרה שלי היה בעצם להתחיל להכיר את התחושות האלה, להבין מה שלי ומתי אני פשוט קולט מאוד מאוד טוב, מאוד חד, תהליכים שקורים אצל אנשים אחרים, ולהתחיל לקבל איזה שפה. זה דבר אחד שקורה, ואני אגיד שיש עוד דבר. אני חושב שאתה מכיר אותי, ואני די תחרותי, זה לא התכונה הכי טובה לפסיכולוג, אבל אני די תחרותי, ואני לשנייה לא אקבל את ההערה הזאת, שלא הייתי מרוכז במשחק. ואני חושב שגם למאמנים יש את היכולת הזאת, לטובים לפחות, כן? זה אולי מבחין את הטובים בכל מיני מקצועות, לא רק בפסיכולוגיה ובמיון כנסה, יש את היכולת הזאת לחשוב בכמה ערוצים במקביל. ויש יכולות אחרות, יש יכולות לנעול ערוצים אחרים, כן? יש יכולת להיכנס לזון ולהיות סופר מפוקס. אבל אני יודע שכשאני מאמן, או שאפילו כששיחקתי, בסדר, אני זוכר את עצמי כשחקן, מנהל שיחה עם השופט לאורך כל המשחק, שיחה עם כל, יש לי שיחה אחרת עם כל השחקן יריב, שאני זוכר בדיוק איפה הפסיקה ואיפה התחילה. 12 שיחות, לא 5. עם כל שחקן יריב, ונונסטופ מנהל את ההתקפה שלי. כן, כאילו מקריא, התרגילים, ומזיז את השחקנים, והפה שלי, אני סותם שנייה אחת. הראש תמיד עבד ככה בכמה ערוצים במקביל. עכשיו, מה שהלימודים עשו זה פשוט הם פתחו עוד ערוץ. הם אמרו, אוקיי, את הדבר הזה שאתה מרגיש בבטן, נורא נורא חשוב, נורא נורא חשוב בפסיכולוגיה, ככה עובדים, בוא נשכלל את זה, בוא נהיה יותר טובים בלהרגיש אותו, בוא נהיה הרבה יותר טובים בלחשוב אותו, ולתת לו את הפוקוס, וזה הדבר הזה שאצלי מאפשר. אני חושב שאתה הולך לכל מיני כיוונים שאני זוכר ששאלת אותי עליהם, ואני יכול לענות עליהם, אבל הם לא, בעיניי הם לא מה שמאפשר את החשיבה, הם לא הלב של ההכשרה, הם מאוד חשובים בלימודי פסיכולוגיה, הם לא הלב של ההכשרה הקלינית הטיפולית. מה שהסתייגת בו עכשיו, הדבר הזה שהופך תחושות בטן למחשבות, זה הלב של ההכשרה הקלינית. ועכשיו אני מוכן ללכת לכיוונים שלך של פסיכולוגיה חברתית והחיובית והפתחותית. נגיע לזה, וזה מאוד מעניין מה שאתה אומר, שיש איזשהו הליך בלימודי פסיכולוגיה שמתערבב או מתאחד, לא מתערבב עם התהליך האימון, והיום מאמנים בארץ, אני לא יודע מה קורה בחו"ל, מקבלים הכשרה פסיכולוגית בתחום הפסיכולוגיה של הספורט, בארץ פסיכולוגיה של הספורט לדעתי אפילו לא מופיע בפנקס המטפלים עדיין, נכון? אני גם אמין לא. שבפוליטיקה של פסיכולוגים לא מאמין שיופיע. עכשיו, השאלה, אם לדעתך, מאמן צריך לחוות הכשרה פסיכולוגית, או לפחות לרכוש ידע תיאורטי פסיכולוגי, בתחומים שרלוונטיים לאימון, כמו שאמרת, פסיכולוגיה חברתית, פסיכולוגיה התפתחותית, אולי בהתאם לגילאים שהוא הולך לאמן, פסיכולוגיה חיובית, זרמים שיוצאים מתוך הפסיכולוגיה שהם מאוד רלוונטיים לאימון. אז אני לא הייתי אומר צריך. זאת אומרת, לא הייתי מציב את זה במאסט של המאמן. אתה לא יכול לאמן כדורסל בלי ידע בין. אבל אני חושב שקורה שם שני דבר. א', אני חושב שבעולמות האלה יש המון המון ידע, שמאוד מאוד רלוונטי לאימון כדורסל, וישפר מאמנים. בסדר, להבין איך המוח שלנו מתפתח, יעזור לך להבין מה אתה אמור לצפות מילד בן
12, למה אתה יכול להמיס במלא מידע אימון קצל, אבל אתה לא יכול להמיס במלא מידע אימון נערים, למרות שלכאורה הם רוצים איזשהו תהליך הפוך, או למה ילד שנכנס לגיל ההתבגרות זה לא הזמן הכי טוב, כן, גם נכנס מקדם ללמידה, זה לא הזמן הכי טוב לכל מיני הסברים טקטיים, טקטיקה שלך צריכה להיות מאוד, מאוד פשוטה פתאום. אז כן, יש הרבה, יש לנו פסיכולוגיה חיובית, המון המון כלים שיכולים לעזור לספורטאים, במובן הזה אם יאמן מחזיק בהם יכולים לעזור, אני אגיד איך שאני חושב שהלימודים קיימים, ואולי המסלולים של פסיכולוגיה ספורט שונים, אני לא מכיר אותם מספיק טוב, אבל המסלולים הרגילים בתוך האוניברסיטאות, לאמן שילך ללמוד אותם כדי להשתפר כמאמן, נצטרך לעשות המון המון עבודה של להוציא בעצמו עיקר מתאפל, ומה חשוב לו, ואיך זה מתרגם לשפה של אימון. אז זה מובן, זה, יש עוד מובן שאני חושב בזה חשוב. אני נורא נורא חושב ומאמין בזה שמאמני נוער צריכים להיות רחבי אופקים. אני חושב שהם מאמנים בסוף יותר טובים, וגם אם הם קצת, בסוף איכשהו קצת מתפספס להם כדורסל, אני הייתי רוצה את הבן שלי מעריץ, ואני יודע שאני הרצתי מאמנים, אז אני מניח שגם אני אעשה את זה, מעריץ אנשים יותר רחבי אופקים. אז אני חושב שזה חשוב. זה חשוב גם כזה מדוגמה אישית של להיות מישהו בלמידה, אבל זה חשוב, אם נגיע לסיפורים על המאמן שפגע בי והמאמן שהציל אותי, אני יכול להגיד לך שיכול להיות שגם למאמן שפגע בי יש כל מיני אופקים רחבים, אבל זה שהציל אותי, אני זוכר איזה מוזיקה הוא אהב. כן, אני לא זוכר את כל תרגילי האימון שלי, אני זוכר איזה מוזיקה הוא אהב. אני זוכר איך הוא מתייחס לאחיו. אני זוכר את אחיו מגיע למשחק, ואני זוכר שאני רואה בעיניים את היחס לאחיו. אני זוכר אותו מדבר על המשפחה שלו כלפי מעלה, על ההורים שלו. אני זוכר איזה מישהי שאולי הייתה ילידה שלו, כן, שהייתה מגיעה למשחקים, ואני זוכר. ובמובן הזה, לא ידעתי את זה בתור שחקן, כן, ומה שקלטתי ממנו הרבה יותר גדול, גם, אגב, זוכר גם את התחום האקדמי שהוא למד. כן, למרות שהוא היה עורך דין היום, והוא לא היה מספר לנו דברים מלימודי משפטים שלו, אבל אני זוכר את הדבר הזה עושה אפקט. אז יש משהו בזה, יש לי שם דוגמה אישית של הלמידה, וגם בסוף אני חושב שזה, כאילו שזה נוסיף, תוך איתך למאמן יצירתי יותר, אז אני מאוד מאוד בעד שמאמן יבדו. מקודם העלית מקרה של שחקן שלך מהתקופה כמנהל מקצועי, וסיימת את הסיפור בזה שאמרת שאתה חושב שהוא עשה מהלך נכון, בזה שהוא עזב. ואני לוקח את זה לעוד מקום, בפוסט של הסאונד בייט של פרק 8 עם דניאל ששר, דניאל מתאר שם מה לדעתו מאפיין ספורטאי אליט. איך אתה מזהה אותם? מי אתה מזהה? איך אתה מזהה אותם, נכון. והגבת לא ביקורת, אבל סוג של קונטרה, או הסתייגות מסוימת מדבריו של דניאל, שאני יודע שאתה מאוד מעריך אותו ברמה האישית. מה שעולה, ואני רוצה שתרחיב, אבל אני רק אגיד את זה, מי ששומע, מה שעולה מהתגובה שלך, שיש כאלה שבאמת הקשיים, בעצם עוזרים להם לצמוח, כמו באירועים טראומטיים, ויש כאלה שהקשיים אמנם אולי לא מכירים אותם באותו הרגע, אבל הם מדחיקים את זה ומייצרים אצלם רגילים של לא לשתף, או לא להתלונן אם קשה לי וכדומה. אז אני אתחיל עם שאלה, מה ההשלכות לדעתך של ילד שרוצה להגיע למקצוענים ולא יצליח? אין ההשלכות על ילד שירצה ולא יגיע. אני ילד שלא רצה ולא הגיע, אני מניח שאתה ילד שרצה ולא הגיע. אפשר לחיות בשלום עם הטראומה שלא להיות כדורסלן מקצועי. למרות שאני יכול להגיד לך שאני הוצאתי אזרחות רומנית באמצע התמחות. זאת אומרת, אני כבר יודע שאני נמצא בהדבר, ושאני עושה את זה, אני הוצאתי אזרחות רומנית, ואני יוצא ואני נוסע הביתה, שבראש המחשבה שיש מצב שאני צריך להתגרש ולטוס לשחק כדורסל ברומן. אז זה פרידה קשה,
בסדר, אני חושב שזה תהליך קשה, ופרישה מכדורסל, או הבנה שאתה לא תהיה כדורסלן, פרישה מכדורסל היא אגב נקודת משבר גם לכדורסלנים מקצועיים. לפעמים בני נוער עוברים אותה עוד פחות מוכנים, עוד פחות חזקים, עוד תקופת גיל יותר קריטי. אז אני חושב שההבנה הזאת היא הבנה קשה, אבל היא לא בהכרח תפגע בכל אחד. התגובה שלי לדניאל, שכמו שאמרת, אני מעריץ את דניאל, כי אני חושב שהוא מבין מעולה, ויותר מזה, הוא מחנך מעולה. אתה יודע, אני הייתי שקט עם הילדים שלי היו, אם הילד שלי היה משחק כדורסל והייתי גר בירושלים, הייתי הרבה הרבה יותר שקט בכל מקום אחר. כשהייתי בארץ, כי גם הרוח שלו עוברת במחלקה הזאת. אבל אני חושב שהוא תיאר נקודה שיש יותר מנקודת מבט אחת. אני חושב שהוא צודק באיתור השחקנים, וגם אם הייתי חושב שהוא טועה, אז אני חושב שהוא מבין יותר ממנו. כי עברו אצלו יותר שחקנים מצוינים ביפר. אבל זה שככה אתה מזהם אותם, לא אומר שאתה צריך לגרום לנקודות האלה לקרות. ולא אומר שזה טוב. זה רק אומר שהענף שלנו בנוי ככה, והענף שלנו בנוי בתוך תרבות גברית כללית, שמלמדת הרבה גברים, הרבה יותר כדורסלנים, לקטן מתחת לשטיח. וזה יכול לקרות, אז אני אומר, יהיו כאלה שלא יצליחו. זאת אומרת, שיגיעו למשבר, הם לא יצליחו, לחלקם הדבר הזה יישב על האישיות, ויהיה רע, לחלקם הגדול לא. וגם לגבי זה יהיה כישלום, וגם מזה אפשר ללמוד, והכל מסנה. יהיו כאלה שיצליחו, וזה יהיה נורא כיף. ולפעמים זה יהיה כיף לשעה. אנשים שיש להם את זה בייסליין, חותמים חוזה הבוגרים הראשון שלהם, מאושרים שבוע, חודש. כן? אבל אתה הולך ועושה את זה עוד פעם ועוד פעם, והרבה פעמים אני חושב, אני לא הייתי רוצה להרחיב לזה, אבל אם אתה מכיר את הסיפור של קווין לאב, זה בדיוק הטענה שלו, הטענה הזאת שלאורך כל החיים שלו, גם בכדורסל וגם בלגדול כגבר, הוא למד לקטן, ככה לשטיח. זה אני חושב שמשהו שאנחנו עושים הרבה, ואנחנו מעודדים, ואנחנו לא צריכים לעודד. אפרופו שאלת קודם על המאמנים, אני חושב שאחד הדברים שמאמנים, הייתי אומר שהם must לדעת, הם כן צריך לדעת, כן, כאילו ידע מפסיכולוגיה, איך מזהים מצוקה, ואיך מדברים בצורה שתאפשר לשחקן לגדול אחרת. ואני אסיים את החלק הזה, ואני אגיד שבאותה שנה שניהלתי את גדרה, היה לי בוס שלא הבין כלום בכדורסל, יושב ראש שלנו, זה היה מרתיח, הוא לא חשב שהוא מבין גם, שזה יקל קצת, זה היה מרתיח, אבל הוא היה מנהל בית ספר, הוא היה פנתר שחור בעברו, והוא ראה אותי פעם אחת, היה זפה שלהם מעולם, קבוצה אחרת התאמנה, ואני אמרתי כבר שהייתי כסחיסט, אז עשיתי את הקבוצה שלי, והם עושים אימון, הייתה לנו עלייה כזאת בשיפוע יפה, והם עושים שם אימון, שליטה בכדור בעלייה, ספרינטים בעלייה, הגנה בעלייה, כל מה שאפשר לעשות בעלייה, הם עושים בעלייה. וסטרום עונה, והם נקראים ובוכים בכל הסיפור הזה, והוא רואה את האימון, והוא אומר לי, מה, קשה באימונים, קל בקרב? אמרתי, לא, פשוט קשה באימונים. אימונים צריכים להיות קשים. ואז הוא אומר לי משפט בערבית שאני לא יודע לחזור עליו, וספר לי שהוא היה מרביץ לאחיו, הקטן, הרבה. ואמא שלו הייתה אומרת את המשפט הזה, כשהייתה אומרת לו, למה תפסיק להרביץ לאחיך? הוא אומר, אני מחשל אותו. והמשפט המשמעות שלו זה, הקשיים יבואו, הוא יהיה מחושל. אז כשזה יקרה, הוא יהיה מחושל. עכשיו, הענף הזה, סלש החיים האלה, יזמינו לכולנו מספיק קשיים. אני הייתי מעדיף מאמני כדורסל שרואים את התפקיד שלהם ולעמוד לצד השחקנים בזמן הקשיים האלה, לנסות להראות איך לעבור אותם, ולא שמים את הקשיים האלה, ויותר מזה, אני חושב שהמודל הנכון, פסיכולוגית, אולי אם אתה מאתר את הילד המצוין הזה, אולי אם זה בא לו טבעית, אולי תן לו לעשות את מה שהוא עושה, אבל המודל הנכון להתמודד עם הקשיים האלה שהם באים, בעיניי זה לא תסתום תהיה גבר, תקום אתה לא פצוע. אז מה הוא כן? אז אני אנסה דוגמה,
קדימה. בשבילה אני אסתה אפילו עוד שנייה מהדרך. אין בעיה. אני אגיד משהו על... נכון, כולנו אוהבים לחשוב על הענף הזה, העבודה שלנו כעבודה חינוכית, אם אנחנו נותנים מחלקות. והמון המון פעמים יגידו, אני בעצם מחנך, ושאתה תשאל אותם למה, הם לא... יהיה להם קשה. זאת אומרת, למה... מה אתה מחנך? מה הערכים שחשובים לך? מה... ואחד הדברים שיש, אני חושב שאינרנטי בתוך הענף, אז יש דברים שקל לחנך בעזרת כדורסל, הוא כלי טוב לחנך. יש דברים שמאוד קשה לחנך בעזרת כדורסל. נניח אם אתה רוצה לחנך ילד לחמלה, כן, זה לא שזה בלתי אפשרי, אבל זה לא משהו שקורה לך כל שנייה באימון, שילד צריך להפגין חמלה. ועכשיו אתה רוצה לה... ויותר מזה, יש סיכוי שילד יפגין חמלה באימון, כי אני זוכר את הרגע שאני הפגנתי חמלה, באימון כזה, אפילו לא באימון, משחק אחד על אחד מתחבר, ועד היום אני רואה עליו רגע שמסמל את למה לא נהיה את הסוכה. זה כמה זה מושרש, זה קשה לערך הזה. תחרותיות לעומת זאת זה ממש קל. אם אתה רוצה לחנך להתמדה, לתמיד תשקיע עד הסוף, יהיה לך בכל תרגיל באימון הזדמנות לחנך לעבודה קשה, לחנך לתחרותיות, לחנך לסיגיות, וזה יותר קשה לחנך לחמלה, זה יותר קשה לחנך לאמפתיה, זה יותר קשה, אני חושב, בתוך הכדורסל, וזה לא נחוץ, לחנך ולשתף אחרים ברגשות שלך. עכשיו אני אספר את הדוגמה שלי, זה קורה בהפועל אשדוד. אני מאמן קבוצה שעד שאימנתי אותה הייתה רגילה להפסיד, ואני אגיד שזה לא השתנה. אולי השתנה קצת. אולי זה השתנה קצת. כאילו הם הפכו מלהיות רגילים להפסיד בליגה חלשה, ולהיות רגילים להפסיד בליגה חזקה. אז אולי כן היה איזה שיפור שם. אבל משחק חוץ ראשון שלנו, הפסדנו, ואנחנו חוזרים, ויש צחוקים בעשה. שאלת הבדלים, אני הישן, סוגר את זה. ואני של גיל 18, קם, מסתובב, מה נסגר אתכם, הפסדת משחק? סתום את הפה. אני של סוף הקריירה שלי מתבונן בזה, ומסתכל, מה קורה, לומד את הדינמיקה של הקבוצה שלי. מאוד מהר, צחוקים, כולם משתתפים בהם, ילד אחד, קפוצ'ון על הראש, ראש למטה, אין להם פלאפונים, כי פלאפונים אני אוסר, ראש למטה, גמור. למה אתה גמור? אני גמור כי הפסדנו. נראה לי הגיוני, נראה לי תגובה טובה לשחקן כדורסל, כן, אני אפילו לא יודע אם כמאמן אני רוצה לעודד אותו עכשיו. לא, לא יכול להיות, כאילו, בואו, הולכת להיות עונה נורא נורא קשה, אנחנו הכל אשדוד, אנחנו בליגה, עם מכבי ראשון, כמו שלהם, קבוצות יותר טובות, זה יקרה, אל תכעס כל כך, אני לא אומר אל תכעס כל כך, אומר לי, לא הופיע לי שהפסדנו, תראה אותם, לא רוצה לשחק איתם, רוצה לעבור קבוצה, משחק חוץ ראשון של העונה, אני מוכן לשחק, לא לקבל דקות במערים, אבל לא רוצה לשחק איתם, אולי לדבר איתם על זה, מה אתה אומר? לא, אני כועס, עזוב, אל תצעק עליהם עכשיו, אל תצעק. אולי מחר, אתה יודע, במעגל אנחנו מדברים, חוזר למקום שלו, עכשיו, ואני מגיע ליום למחרת באימון, אנחנו מסכמים, לא יום למחרת, אולי כמה ימים אחרי, אנחנו מסכמים את המשחק בכמה מילים. שואל פה לפני, אתה רוצה להגיד משהו לקבוצה שלך? הוא לא רוצה. בסדר, אני מסכם את המשחק, לא מדבר על מה שקרה, עובדו שבועיים, אנחנו עושים עוד משחק חוץ. וקורה בתהליך דומה, זאת אומרת, ככה הם רגילים להתמודד עם הפסדים, ככה הוא רגיל להתמודד עם הפסדים, והרמה של הקבוצה היא שאנחנו מפסידים. זה לא הכל, לא תמיד, אבל הפסדנו. ועובר אותו דבר, אני שואל אותו בנסיעה, מסמן לו שאני רואה מה קורה, אני שואל אותו אם זה עדיין זה, אני שואל אותו אם הוא רוצה לבוא, הוא אומר לי לא. לפני הזה אני אומר לו, לפני המשחק, לפני הפעם, לפני השיחה, כשאני מסכם את המשחק, אתה רוצה לדבר? הוא אומר לי, אני לא יודע. אני יודע, תקשיב, מה יש לך להפסיד? אתה רוצה, זה מה שיקרה אחרי כל הפסד. דבר, אתה לא יודע מה. והוא מדבר. הוא אומר, תקשיב, אני נהיה כל כך כועס ועצוב, ולא רוצה להיות חלק מהקבוצה הזאת. אחרי שאנחנו מפסידים, אחרי שאני רואה אתכם צוחקים אחרי הפסד,
זה קשה לי נורא. ואז עונה לו שחקן אחר, בקבוצה. הוא אומר לו, אתה יודע, אני שונא להפסיד. הנסיעות בחזור נורא נורא קשות לי, הדבר היחיד שעוזר לי זה הצחוקים. כאילו, אני אומר לעצמי, מזל שיש לי את החברים של הקבוצה לצחוק איתם. ויגיד שחקן שלישי, הוא לא יגיד את זה, הוא לא יעיז להגיד את זה במעגל, אבל יהיה כמו שחקן שזה לא אכפת לו. הוא לא שונא להפסיד. אבל, ובוא נגיד, אחד בשבילו בעיניי זה רגע טיפולי. כמו שאלתם אותי, זה, איך אני חושב שמאמנים עושים טיפול? זה רגע טיפולי. למה? כי הוא לומד על העולם שהוא יכול להגיד מה הוא מרגיש, וזה יעורר הזדהות אצל שחקן אחר, מרגיש דומה, זה יעורר את החברים שלו לתמוך בו. זה רגע טיפולי, הוא לומד שהוא יכול לדבר על הרגשות שלו, וזה בסדר, לא קורה כלום. להפך, אפילו ברגע שאתה כנה ואותנטי, העולם הרבה פעם מחזיר לך באותו מטבע. כי הם לא צחקו עליו, לא נהיה רועש יותר בעשות. שני, זה רגע מקצועי מכונן. כי זה הרגע שהתחיל להשתנות משהו בקבוצה הזאת, בגישה שלהם להפסדים, וזה לא היה כי אני צרחתי, כמו בגיל 18, איך אתם מעיזים אחרי הפסד. אבל פתאום הם התחילו להבין שיש משהו בגישה שלהם שמקבל בקלות מדי הפסדים. אז זה הרגע מכונן מקצועי, זה היה רגע טיפולי. וזה גם היה רגע חינוכי, כי לדחוף אותו לשם, שם אותו בעמדה של בונה המנהיגות. הדברים האלה הרבה פעמים יכולים לעבוד ביחד. ואני לא יודע אם אותו דבר קורה, אם הגישה שלי היא, זה קשה להפסיד, בוא עכשיו תהיה ותעבוד יותר חזק באימון הבא. בוא תראה לי שאתה יכול לו. לא נראה רעה בתור מאמן, כן? לא נראה שלא אמרתי גם. בוא תעשה הכל כדי לא להפסיד. אבל אני חושב שהפספוס פה הוא מאוד מאוד גדול. לא שזה ישבור כל ילד לשמוע את זה, כן? אבל הפספוס פה הוא מאוד מאוד גדול על מה הוא לומד שהוא אמור לעשות עם הרגשות שלו, מה הוא לומד שהוא אמור לעשות עם הכעס שלו, עם העצבים שלו, הוא אמור להחזיק אותם בבטן ולגרום ולעבוד יותר קשה באמון הבא. זה התגובה שלי לקצרה. מה ש... הסיפור הזה בעצם מייצג, זה סוג של סביבה בטוחה. הילד מרגיש יותר בטוח להביע את דעתו ומול הקבוצה, והשיח לא בעצם מתפוצץ, אלא להפך, אפילו מייצג איזשהו חיבור או נקודת מפנה. וזה מביא אותי למושג סביבה פסיכולוגית בטוחה. זה מושג שחוזר הרבה בספרים של תרבות ארגונית ובניית תרבות. אמריקאים מאוד אוהבים אותו. גם משהו שעלה בפרק שלנו עם דניאל. אני אשמח אם תצליח להגדיר לנו בדרך שלך מה זה בעצם סביבה פסיכולוגית בטוחה, ואיך בקווים מנחים, כי זה נושא שאפשר לדון בו פודקאסט שלם, איך יוצרים, או מה מאמן בעצם יכול לדאוג שיהיה באימון שלו ובשגרה של הקבוצה שלו, כדי בעצם ליצור תרבות כזאת. אז אני אסביר את זה, אבל אני אסביר את זה אחרת ממה שאני אסביר את זה כשיחפשו בגוגל. בסדר, כי אתה שלחת אותי לחפש בגוגל, אני לא פסיכולוג ארגוני, וראיתי מה השורשים של המושג הזה בעולם הטיפול. בסדר, שאנחנו חושבים על בסיס בטוח, אנחנו חושבים על ילדים. בסדר, ואנחנו חושבים על ילדים מאוד מאוד קטנים, שגדלים עם ידיעה שיש בעולם הזה מי שסומכים עליו, שומר עליו, ומהבסיס הזה הם יכולים לצאת ולחקור את העולם. אנחנו יכולים לראות תגובות שונות של ילדים בכמה הבסיס שלהם, בכמה הבסיס שלהם בטוח, במובן הזה ש... לא יודע, עוד אין לך את הילדים צעירים, אבל יום אחד כשזה יקרה גם לך, הטעות הזאת, שגם אתה טיפול בדרך הזאת, אז אתה תוכל לראות איך יש ילדים שאתה שם בגן ונפרדים בקלות. בסדר, ואיך יש ילדים שצריכים את המבט אחורה, ויש ילדים שלא. היכולת הזאת להיפרד. תשורה, כמה הבסיס שלך? תשורה לכל מיני דברים, בין היתר, אבל כמה הבסיס שלך מתוח לצאת ולחקור. יש לה השלכות של גיל גם וכאלה. אז הדבר הראשון, בשביל ליצור קבוצה עם ארגון פסיכולוגי בטוח, צריכה להיות קבוצה שיש לה על מי לסמוך. בסדר, ויש פעם מי לסמוך, אפשר לחשוב על זה בכמה מובנים. אני חושב שהדרך הכי טובה לעשות את זה גבולות מאוד מאוד ברורים. מאמן עם גבולות ברורים יודע שיש על מי לסמוך. זאת אומרת, נותן הרגשה שיש על מי לסמוך.
אני זוכר, אפרופו טעות שלי, אני ישבתי פעם באיזה משחק של חבר במעלה אדומים, שחקן בוגרים שם במעלה, הלכתי לראות אותו, ואני שומע את המאמן נוער שלהם מדבר על זה שהוא מאמן אל תוך הלילה, הורים מתקשרים ומנתק להם, שחקנים ועודים מתי הם נגמר, חץ ומלא. אמרתי, אני מאמן מאוד אגרסיבי, אמרתי את זה, וואו, איזה כיף, אני חייב לנסות. מה לעשות, קיבלתי מחלקה לנהל, אז אני יכול לקבוע את השעות. בואו נראה איך זה קורה כשהשחקנים לא יודעים מתי הם נגמר. עכשיו, יש ערך לדבר הזה, זה לא, כאילו כל פעולה שלך יש לה ערך. אפרופו לשים קשיים בכוונה, כן? יש ערך לדבר הזה, אבל אם אתה רוצה לתת ביטחון, ששחקן יודע שהוא בא לשעה וחצי, שמצופה לקרוא את עצמו במשך שעה וחצי, ואתה תתחיל בדיוק על הדקה, ואתה תסיים בדיוק על הדקה, זאת אומרת ששהוא מסתכל על השעון ואומר, 10 ל, אני צריך לתת עוד 10 דקות מעצמי, זה נותן לו ביטחון. האם פעם לא כדאי כמאמן לשבור את זה? כן, האם זה לא מדמי משחק שתהיה בו הערכה? אתה מדבר יותר על ודאות ואי ודאות, בעצם מצמצם את אי הוודאות. אבל זה גם, נכון, גם אי ודאות וודאות מאוד מאוד חשוב, אבל גם יש לי מילה. זאת אומרת, אני אמרתי שאימון יתחיל בזמן, מתחיל בזמן, ואני אמרתי שאני אסיים אותו בזמן, ואין משחקים. אנחנו נדבר גם במשך על מעט חוקים, אבל במובן הזה, מעט חוקים הם חשובים כדי לעמוד בהם. יש עוד סיבות שחשוב, מעט חוקים, עוד סיבות פסיכולוגיות, אבל זה משהו שלי קרה מקצועית בהפועל ירושלים, זה נכון גם מקצועית, אבל אני רוצה להגיד, זה נכון גם פסיכולוגית. בסדר, פה זה, שהגעתי להפועל ירושלים, הייתי מאמן שיכולים להיות לו מאות חוקים. 3 החוקים של ירידה להגנה, 4 החוקים של עמידת מוצאה, 8 החוקים של כליאה, לא, המון. הייתי מישהו שרואה הרבה ויודע לנתח ולעשות את הדבר הזה. ואחד הדברים שקרה לי שם, מצמצם, בסופו של דבר שהגעתי למכבי גדרה, הגעתי למצב שאני יכול להעביר אימון של הקבוצה שלי 3. ואז יכול להיות לי עוד איזה שחקן ספציפי, שאני מצא שזה החוק שלנו. בסדר, זה חשוב בשבילו. אבל כשיש לך 3 חוקים, אתה עומד בהם, זה נותן ביטחון. בסדר, ששחקן יודע שכל פעם שהוא יעשה, אני אלך ברוח שלו פה לירושלים, שכל פעם שהוא לא ייתן את האקסטרה פס, הוא מקבל נזיפה, וכל פעם שהוא לא ירד להגנה הוא יוחלף, בסדר, וכל פעם שהוא יקלל באימון הוא יואף. ואלה התגובות, אין אחרת. הדבר הזה, גם אם הוא יהיה קשה בהתחלה, הוא נותן ביטחון. ברגע שיש לך 10 חוקים, אתה לא תעמוד, כאילו אף מאמן לא יעמוד באותה תגובה לכל מקרה 10 פעמים, ושיש לך 100, אז זה נהיה עוד יותר מסובך. אז מעט חוקים נותן ביטחון, בגלל שעומדים בהם כרגע. כן? דבר ואני חושב שזה, ולהיות אמין. זאת אומרת, כמות הפעמים, אחת הסוגיות שאנחנו לא נכנס אליה יותר מדי, אבל אחת הסוגיות שהייתה הכי קשה לי בתור מאמן בסוף הדרך, זה העברת שחקנים. ובשנה האחרונה שלי היה מאמן שניסה להעביר שחקן שאימנתי כמה שנים קודם, אימן איתי, וניסה להעביר שחקן שאימנתי כמה שנים קודם, שחקן הזה שיחק נוער על, וניסה להעביר אותו לנוער לאומית, כי הוא שמע איכשהו שהוא מוכזב מזה שלא נותנים לרכז. ואז הוא אמר לו, בוא, אתה צריך להתפתח כרכז, תהיה רכז. צריע את הרכז, שווה לך לרדת ברמה כדי להיות רכז. שומעת, תגיד, כל קבוצה שלך רכזים. איך הוא ירכז? וגם, זה לא שהם לא יודעים כלום באותה אגוד. זאת אומרת, יש סיבה שהם החליטו לא לפתח אותו עם הכדור. כן, לא לפתח אותו כרכז. זאת אומרת, לא עזוב, אנחנו משחקים בסט, אין בו רכז. הוא לא ידע מי הרכז. זה מה שאתה אומר, הוא לא ידע שהוא לא הרכז. עכשיו, זה נקודת הבסיס שלך. איך הקשר שלך אי פעם יהיה בטוח עם השחקן הזה? זאת אומרת, אתה לקחת אותו בידיעה שאתה לא עושה לו טוב. בידיעה שאתה מביא אותו לקבוצה פחות טובה. אתה שיקרת במשפט הראשון שאמרת לו. איך אי פעם הבסיס שלך יהיה בטוח? כן? אז בעיניי, מעט חוקים, מעט הבטחות, לעמוד במילה שלך, לעמוד בזמנים, זה דברים שיוצרים בסיס בטוח.
בסיס בטוח זה רק חצי מזה, כי החצי השני זה להיות מישהו שמאפשר לחקור. בסדר? ובמובן הזה החלק השני יהיה הרבה מאוד חופש. ושוב, זה משהו שהוא נכון מקצועית גם. נכון, אנחנו יודעים את זה, זה אולי נראה פחות טוב, זה אולי מנצח פחות משחקים ברמת הילדים, אבל בסופו של דבר, שחקנים שגדלים בחופש, מפתחים את היצירתיות שלהם, מפתחים יותר יכולות שלהם. אז זה משהו שאנחנו יודעים שהוא נכון על פיתוח שחקנים, אבל הוא נכון גם פסיכולוגית. האווירה הזאת שמותר לי לעשות טעויות, כי אין המון חוקים. כמעט אין חוק שאומר, אני לא יודע איזה חוקים מוזרים כבר שמעתי, אחרי כל בין הרגליים, יצירה. בין הרגליים עצירה. אין חוק כזה. תחתור לסל, תחדור לסל, תטעה, תטעה. עכשיו, מקסימום, אני אשב איתך ואני נתח, ואנחנו נראה, ומה טעית, למה זה קרה, מה זה, אבל זה בסדר. וגם אם אני יודע שיש רק שלושה דברים שאני מגיב אליהם, אז אני לא מגיב בחומרה לאיבוד כדור עם הכדור. אני לא אצרח כמו מטורף ששחקן שלי כדרר כדורים יותרים, אני... זה אולי תהיה תגובה של לקחת אותו באוזן ולהגיד כי דררת קצת יותר מדי. אני צורח על שלושה דברים, הם כולם יודעים שאני צורח רק על שלושה דברים. והדבר הזה מאפשר חופש, מאפשר ביטחון לטעות, אז כשאתה יודע שמותר לך לטעות, להפך בתרבויות ארגוניות, יגיד אפילו תטעה, תעשה טעות. אנחנו רוצים את הטעויות, אנחנו רוצים ללמוד. זה משהו שייתן, שיעזור לבנות את זה. ואני חושב שהדבר השלישי קצת... קצת הדבר הזה שנתתי קודם באותה דוגמה עם שחקן, עם השחקן ילדים, כשרואים מה עובר עליך, זה נותן ביטחון. אם התחלנו עם הסטטיסטיקה, כן, והדבר הזה שאני חושב שהמאמן הצנוע היה צריך מאוד לפחד מכמה הוא פספס, אנחנו לא מספיק טובים בזה, כשרואים מה עובר עליך, זה נותן ביטחון. נכון, לפעמים בא לנו לעזוב את השחקן שלא שיתפנו, אנחנו יודעים שהוא שונא אותנו. כן, אבל לפעמים האמירה הזאת, מבאס שזה לא יצא היום. אני רואה שזה קשה לך, שהיום זה לא יסתדר. לא צריך להצטדק, לא צריך להתנצל. כן, להתנצל זה לא עוזר, זה לא כנה. נכון, מה צריך להתנצל? זה ההחלטה שלי. אבל זה מבאס. אני רואה שאתה מבואס שלא שיחקת. כן, זה משהו שיכול להצבן בשנייה הראשונה, אבל יוצר ביטחון לאורך זמן. ובסוף, ארגונים טובים יודעים, זאת אומרת, בסוף זה לא מספיק שאתה תעשה את זה, אתה צריך לדעת שסביבך יעזרו לך. ושאותו שחקן דיבר על הרגשות שלו וקיבל תגובה מהחברים שלו, זה משהו שבונה את הביטחון של הארגון, הרבה יותר מהם, הם היו סותמים את הפה, ואני הייתי אומר, כל הכבוד, ככה אני רוצה שתתנהגו בקבוצה שלי, אני רוצה ששחקנים יהיו חופש. זה היה נחמד לחזק את זה. אבל ברגע שהם הגיבו, זה משהו שנותן הרבה הרבה יותר ביטחון. זה בעצם דורש, המאמן, אתה יודע, אתה אומר, לדבר עם שחקן אחרי משחק, על זה שהוא לא קיבל, הרבה מאמנים היו רואים את זה כלתת דין וחשבון. ואני המאמן, אני לא צריך לתת דין וחשבון, כי אני, זה מה שהחלטתי, כמו שאמרת. ואני רוצה לקחת את זה יותר למקום שלך, כי אתה נותן הרבה מאוד משקל לנו המאמנים בחיים של הצעירים האלה. זה גם משהו שעלה בשיחה שעשינו לפני הפרק הזה. אפילו השתמשת במילים לרפא, לרפא ולפגוע. שמאמן יכול לפגוע ויכול לרפא. הוא כמעט ולא יכול להיות באמצע. כאילו... יכול להיות. כמעט ולא. יכול להיות באמצע, אבל הוא נוטה בדרך כלל אחד הצדדים. וגם נתת את זה מההיבט האישי שלך בתור שחקן דווקא. היה לך מאמן שריפא אותך ומאמן שפגע בך. אני אשמח שתשתמש בזה כדוגמה אמיתית לאיך מאמן יכול לרפא ואיך מאמן יכול לפגוע. ומה אנחנו יכולים לקחת מזה בעצם. אז אני אגיד בהתחלה שאני אשמח אם אחרי זה נדבר על זיהוי מצוקות. ואז אני אגיד... אנחנו נגיד. אני אספר על עצמי, ואני אגיד, עד כיתה ח' הייתי שחקן שאי אפשר לרפא ואי אפשר לפגוע. באמת, לא הייתי, היה לי בסיס מהבית מאוד מאוד בטוח, החיים שלי היו סך הכל טובים, וגם הייתי מה שקוראים לו שחקן של מאמן. מבין מאוד מהר, תמיד עושה נכון, נוגע בקו הלבן בכל סויסייד, כאילו, אין בעיות. וכל המאמנים שלי עד כיתה ח' כולל הסתדרו איתי, טוב. אני הסתדרתי איתם טוב, לא יודע איך צריך להתייחס לזה. בכיתה ח', בכיתה ט' החיים שלי מקבלים טוויסט, אני תכף אגיע אליו, אבל אני אגיד את זה,
אני זוכר שאני שמתי לב לשחקן, שהיה איזה, היה לי שחקן מאוד מאוד רגיש, מאוד מאוד אהב אותי, והוא בא ואמר לי, תקשיב, יש איזה מישהו בקבוצה שאני לא יכול להבין, אתה כל הזמן איתו, זה נראה כאילו החבר, אני לא מבין, אף פעם לא היה לנו מאמן שאהב אותו יותר משמעותי, איך זה יכול להיות? אחד השחקנים הכי מדהימים שאימנתי, באתי איתו השבוע, אני לא אוהב אותך, אני נורא נורא אוהב אותך, אתה לא צריך אותי, כל המאמנים יסתדרו איתך, אתה תלך, אתה תהיה, אם אתה לא תהיה כדורסלן, אתה תהיה טייס, אתה תהיה רופא, אתה תהיה, עכשיו אם יקרה משהו, אתה תצטרך אותי, אני פה, אם אני מפספס ואני טועה, תגיד לי עכשיו, אני פה, הוא צריך אותי ממש, ממש צריך אותי, לא יסתדר עם המאמן הקודם שלו, ופה אני מגיע, זה גם אגב משהו כמעט טכני, כשאני התחלתי לקחת אימון קצת יותר ברצינות, איפשהו שם הפועל ירושלים, מכבי גדרה כזה, אחד הדברים שהייתי סופר לי, סטטיסטיקות שלי באימון, הערות, א' כמה, הייתי מבקש, היה לי, בגדרה היה לי עוזר מאמן, הייתי מבקש מנוסוף אימון, כמה שלילי, כמה חיובי, בסדר, הערות, וכמה הערות, בואו נוריד את כמות, אתה שומע, שומעים אותנו עכשיו, קשה לי לא לדבר, בואו נוריד את הכמות שאני מדבר, אחרי זה, למי ההערות? אם אני מאיר לאותו השחקן את אותה הערה, ועכשיו יש לי את זה רשום, כל אימון, אני עושה משהו לא בסדר. אני לא מגיע לילד הזה, בטיפול יגידו שאם משהו ממשיך לעלות, כן, יש איזה תוכן שמטופל שלך ממשיך לעלות, ממשיך לעלות, ממשיך לעלות, אז הוא לא קיבל מענה. מה? אתה מפספס משהו. כן, אני לא יודע מה, אבל לפחות אני יודע שאני מפספס משהו. הילד, השעיתי אותו, דיברתי איתו, זרקתי אותו לספסל, העליתי אותו בחמישייה, שיגעתי לו את השכל, ממשיך לאחר לאימונים. ואני נהיה יותר מתוסכל, אני אומר, הלכתי איתך בטוב, אתה מאחר, הלכתי איתך ברע, אתה מאחר, מה אתה רוצה? אני מפספס משהו, יש איזה סיפור, כן? לא, כאילו, לא עושה את זה בכוונה, זאת אומרת, יש שם איזה אלמנט גלוי של חוסר אחריות, אבל קורה משהו. ו... אז הייתי בודק, האם אני מהיר לאותם שחקנים כל פעם, ואני גם הייתי משווה כמה אני מהיר לשחקנים הטובים שלי, וכמה אני מהיר לשחקנים החלשים שלי, מתוך עמדה מקצועית שהטובים צריכים לשמוע אותי יותר, ושהם יכולים לשמוע אותי גם יותר ביקורתי. אז שאתה מקבל 40 דקות, אתה מקבל בראש, זה לא נורא. לביטחון עצמי שלך, כן? כשאתה מקבל דקה, ומה שאתה שומע מהמאמנים שלך, אני שמעתי את זה, מהמאמן שהציג אותי. שחקני ספסל מקבלים הזדמנות אחת. אוף פה. בדקה זה יגמור לי את הביטחון. כי גם העובדות, אם קראת לי סמרטוט, אבל נתת לי 40 דקות, העובדות בשטח הן שאני לא סמרטוט. אבל אם קראת לי סמרטוט ונתת לי דקה, אני צריך לחשוב על זה, אולי אני סמרטוט, וזה באמת יפגע. אז כאילו השפה שלנו צריכה להיות שונה, גם בכמות, גם באיכות שלה, בין השחקנים שלנו. אמרתי, כיתה ת' אני עובר איזשהו משבר, היום אני יודע לקרוא לו משבר נפשי, אז לא ידעתי לקרוא לו ככה, אבל החבר הכי טוב שלי נפטר. כאילו לא בא לי אפילו להגיד כזה ביטוי שעבר כזאת, אז נהיה על חבר כמו אח, אבל זה מישהו שמגיל 6 עד גיל כמעט 15, שזה קורה, כל יום אנחנו ביחד. התחלנו לשחק כדורסל ביחד, כל יום. אלא אם כן הוא בחול, אני בחול. כל, הולכים לבית ספר ביחד, חוזרים לבית ספר ביחד, אחרי הצורה ביחד, הולכים לאימון ביחד, חוזרים לאימון ביחד, כל יום. ושהוא נפטר, אני נהיה, קוראים לי המון המון דברים. בסדר, בהתנהגות הגלויה אני נהיה כועס. את העונה של כיתה ת', החצי השני של העונה שלה, אחרי שזה קורה, זה הכדורסל הכי טוב ששיחקתי בחיים שלי. אני מצליח לעשות את הדבר הזה שדניאל רוצה, כן, שגדולים... אני הופך את הכעס שלי לחוץ במשחק, אני מתרכז מאוד באימונים, ואני מתחיל. כיתה י' זה השנה הראשונה שיש נערים לאומית בארץ, אני שחקן נערים לאומית, אני במחשבה שלי רכז ראשון בנערים לאומית, המציאות הייתה אחרת, אבל חשבתי ככה כי זה הובטח לי, אפרופו שקרים, עכשיו אני חושב שהוא שיקר, שהתלבטתי אם לשחק בקבוצה או לא לשחק בקבוצה, והוא באמת חשב שאני אהיה הרכז הראשון. והוא אמר, באמת נשמע, אתה הולך לשחק לכם על התפקיד שלך, בוא תהיה הרכז הראשון שלי. אז באתי להיות הרכז הראשון שלו.
כנראה שלא התאמנתי טוב. בכנות אני אגיד, כנראה שלא התאמנתי טוב, הרבה דברים שלא היינו רוצים שהספורטאים שלנו יעשו מחוץ למגרש, בקיץ בין כיתה ט' ליוד התחלתי לעשות, נגיד פעם ראשונה ששתיתי אלכוהול בקיץ הזה, וכנראה שלא הגעתי לעונה, כמו שסיימתי את העונה שעברה. שוב, בדיעבד, אני בתוך משבר מאוד מאוד קשה, והחודש וחצי הזה בלי כדורסל היה לי יותר מדי. מאוד הייתי צריך את המסגרת של הקבוצה, ושהיא נעלמה, היה לי מאוד מאוד קשה. והעונה מתחילה, עם כל מיני טאקלים. ואני אגיד, חשבתי לתאר את הסיפור הזה מהצד של המאמן, כאילו מה השחקן רוצה ממני. אבל משחק ראשון של העונה, אני עולה מהספסל, מאוד נפגע מזה, מאוד נפגע מזה, כי הייתי בטוח שלא משנה מה הוא יעמוד במילה שלו. אבל ברגשה שלי עולה מהספסל ונצח את המשחק. הוא עולה בפיגור, מסיים ביתרון, משחק רק בחצי השני, ואז הוא נכנס לחדר הלבשה ומחמיא לשחקנים ואף מילה עליהם. עכשיו שוב, בדיעבד, כמאמן, אני יכול להבין למה השחקנים שנבחרו הם השחקנים שנבחרו, ולמה אותם הוא רצה להדגיש. אבל אני לא עכשיו הילד שהייתי בכיתה ח'. הילד שהייתי בכיתה ח', תדבר עליי, אל תדבר עליי, זה לא מעניין. כאילו זה ברור שאני אלך לאימון הבא ויעבוד יותר חזק. עכשיו זה לא ברור. עכשיו אני כועס ברמה מטורפת, ואני מפוחד נורא. אני לא יודע שאני מפוחד, אבל מפוחד מהעולם. אני מבין שיש מוות בעולם בפעם הראשונה בחיים שלי. והדברים האלה מעררים לי את הביטחון. והוא לא יודע את זה. ואז אני הולך ואני עושה הצגות באימון אחר כך. כי הוא לא החמיא לי. נמצאתי בהרגשה שלי, אני נמצאתי לו את המשחק. והוא לא אפילו יכול להגיד משחק טוב. הוא גם הייתה אחד מהשחקנים שהשפיע. והסיפור הזה חוזר לאורך העולם. כמה פעמים. במשחק השלישי של העונה אנחנו משחקים מול הקבוצה שהתלבטתי אם לעבור אליה או לא, באותה הבטחה, בחטא הקדמון של מערכת היחסים שלנו, ואנחנו מסיימים את המחצית ב-47-3. אנחנו הקבוצה עם השלוש. זה היה אחרי שני ניצחונות, זה משחק שלישי של העונה. עכשיו תבין גם, אני לא זוכר את העונה האחרונה שאימנתי ככה. אני לא זוכר את העונה של כיתה ד' ככה, אני לא זוכר את העונה של כיתה ח' ככה. הדבר הזה חי, כי הדבר הזה טראומטי, פה נפגעתי. וטראומטי עדיין 10 שנה כפסיכולוג, כל מה שבא עם זה. אנחנו מפסידים, המשחק נגמר ב-30 ומשהו הפרש, לא ב-44, והוא נכנס לחדר הלבשה, ואומר, אני שמח, שאת המחצית השנייה התעשתנו וניצחנו במחצית השנייה, ואני אתה, עכשיו שוב, לא עוד כל, כי בסדר, זה לא תגובה שאני הייתי מגיב כמאמן, זה לא בלתי סביר לשים את הדגש על הדבר הזה, ולהגיד בוא ניקח את העונה שלנו מפה. כן, בוא נמשיך שבוע הבא מהדבר הזה שקרה לנו במחצית השנייה, שבעצם אנחנו כן יכולים להתמודד גם עם הקבוצות הכי טובות. אבל אני לא במקום לשמוע את זה, ואני כבר טעון, מהמשחק הראשון של העונה, שבעצם הבטחה הופעה, ואני קם בחדר הלבשה, ואני בועט את הספסל, ובטעות הוא פוגע בו, ואני יוצא מחדר הלבשה, ואני אומר שהוא שקרן, מול הקבוצה. ואני מושא בפעם הראשונה בחיים שלי, בשבוע. וככה זה נמשך. זה נמשך איזה סאגה בינינו, ובמשחק, פה נקודות משבר, משחק, אחרון של הסיבוב, אנחנו יוצאים למשחק חוץ באלת, אלת זה חוויה, זה מלון, זה לא סתם משחק, לשחקן שפעם ראשונה, נכון, זו העונה הראשונה של נערים לאומית, אז לא היה ילדים לאומית אז, זה פעם ראשונה שהאופציה הזאת נפתחת, אנחנו נוסעים למלון, ולפני המשחק באלת, אומר לי, אחד המשפטים הכי נוראים, שמאמין אמר לי אי פעם, לא פוגע, לא מעליב, ואנחנו אומר לי, בוא נראה מי צדק, כל הסיבוב הזה, בוא נראה אם אתה צדקת או אני צדקתי, אתה עולה חמישייה. עכשיו, מצד אחד אני מרוצה, כי אני עולה חמישייה, מצד שני, אז מה אני צדק? כאילו, אם אתה מאמין בי, אם אתה מאמין שיבטיח לי, אם אני יכול לעלות בחמישייה, אז אתה צודק כשאתה מעלה אותי. נכון? אז אין מי צדק, שנינו צודקים. בוא נראה אם אתה צודק בכל התלומות שלך. אמרתי, הכל אני זוכר, הכל חי, כאילו שיחקתי אתמול, כן?
אז המשחק נפתח 8-2 לנו, אני עם שתי נקודות, שתי חטיפות, שלושה אסיסטים. זאת אומרת, 8 נקודות, שתי נקודות שלי, שלושה אסיסטים. אני מאמין שאלת לוקח פסק זמן, ולא חזרתי לשחק את סוף הערכה. ואני יוצא, אני לא נכנס לחדר הלבשה בכלל, ואני יוצא מהמשחק הזה, שאני יודע מה הולך לקרות, ובמלון באלת אני משתקר בפעם ראשונה בחיים שלי. הוא לא יודע מה זה. אני חושב, כי הוא לא מאמן היום, אני מניח שהוא לא יקשיב לפודקאסט שלך, אבל הוא לא יודע מה זה. והעונה הזאת ממשיכה. ובשיא שלה, אנחנו בסיבוב השני, יש אימון, שחקן שהוא נורא נורא אוהב, היה כאילו השחקן שלו, הפייבורית קטן ממני בשנה, והוא נורא מחובר אליו ומקדם אותו, ורץ פסטריק באימון, לבד לגמרי, אני ריכזתי את החמישייה השנייה, כאילו, רואה אותו, נותן לו כדור, אומר לו פעם אחרונה, נותן לו כדור, עושה לה פעם אחרונה שאתה לא סוגר לו ריבן, אתה לא מקבל יותר כדור. עוברות 10 דקות באימון, הוא רץ עוד פעם, אני מרים את היד שראיתי אותו, אומר לו, תזכור, אתה לא מגיע יותר בכדור. עכשיו, הוא שומע את זה. ואני גם מצדיק אותו, אתה לא יכול ששחקן שלך יתנהג ככה, כן? הוא חייב לעשות משהו. מה שהוא עושה, זה להפריד בינינו בקבוצות. עכשיו, אני אזכיר לך עוד פעם, אנחנו חצי שנה של כסח. שום שיחה אישית לא הייתה לי בתקופה הזאת, חוץ מ, אתה צריך ככה, אתה צריך ככה, אתה בפעם הבאה יקרה ככה. בשלב הזה אני כבר קורס בלימודים, כן, להתנהגויות מחוץ למגרש כבר דיברנו, מלא עצבים, מלא פחדים, וזה נראה לי הדבר הכי הגיוני לעשות בו בעולם. עכשיו, אני גם, באמת שגם אם כל נער מטופל שיגיע לטיפול ויספר לי שעשה את זה, אני אגיד לו, זה הדבר הכי הגיוני לעשות במצב הזה, אותו שחקן שעכשיו בגללו אני ננזף, עובר את הרגל עם החמישייה הראשונה, אז אני לוקח לשמור עליו, נכון? אנחנו תחרותיים, אנחנו רוצים להוכיח, אנחנו רוצים... פה המניעים שלי רעים, כן, אני רוצה להוכיח לשחקן שהוא לא הכי חזק בקבוצה, אלא הוא פשוט הפייבורית של המאמן, והוא יצבן אותי. אבל מתוך אותה תחרותיות, מתוך מה שחונכתי לו כל השנים האלה, אני מבקש לשמור אותו, ובהזדמנות הראשונה שאני יכול, אני מעיף לו מרפק שמעיף אותו החוצה מהקווים. הוא עובר על חסימה על הבייסליין, ואז הוא רץ אליי, אותו שחקן, ונעמד לי סנטימטר מהפנים, אף אל אף, המידע כל כך מוכרת לנו מהטלוויזיה, ואני לא עומד בזה. ואז אני מביא לו סטירה. ובשלב הזה, את ההשעיה הזאת שלי, אני כבר מקבל כשאני מתיק עליי הולך. אני כבר ביציאה מהאולם, אני כבר לא... ומה שאני שומע ביציאה מהאולם, עכשיו, מה שאני הייתי משמיע פה כמאמן, זה חד מחלק. תעצור. לא, משהו קרה עכשיו שהוא שובר את ה... כלים, זה משהו שחייבים לדבר עליו. אבל מה שאני שומע, זה אתה לא תחזור לפה יותר בחיים שלך. אתה יוצא עכשיו, וזה הפעם האחרונה שאתה יוצא מהאולם הזה. אני שאלנו איפה גדלתי, נכון? כיתה ג' השלב הזה, הדיוט, זה הבית שלי. אני שם 8 שעות. כל הזמן. זה השנה הכי קשה בחיים שלי, החבר שלי נפטר, אני כועס, אני מפחד, אני הורס את הבית ספר. זה הדבר היחיד שהיה לי בחיים. 3 חודשים, לא התאמן. בשלב הזה אנחנו כבר לא להיות לשחק חמישייה, לא להיות שחקן מקצועני, לא. זאת אומרת, בראש שלי כן, זאת אומרת, החלומות שלי עוד שם, אני עדיין חושב שאני בלבל הזה, הכל נכון, אבל בשלב הזה, הוא צריך לשמור אותי במסגרת, רק בשביל שאני אחיה. זה המצב, כאילו. והוא אמור לדעת, לדעתי, לא. לא על כל האחרים. הוא לא צריך לדעת על כל שחקן עכשיו מה זה שלי. אבל עשיתי לך את המוות, 7 חודשים בתוך העונה. כמה סימני עזרה? פשוט עכשיו, אני חושב שיש מאמנים שמקשיבים לנו עכשיו. אני מקשיב ואני אומר, וואו, איך הייתי מסתדר עם שחקן כזה, שחקן קקה, אני צריך להעיף אותו. כן, תמרסתי את הקבוצה, מאוד מאוד יכול להיות. אבל מה שאני שומע בתור פסיכולוג, זה אתה בן אדם מבוגר, איך נכנסת למאבק כוחות האלה, כמה סימני עזרה קיבלת לאורך 7 חודשים, שאתה מאמן ילד, זה ילד סובל. עכשיו נפטר שחקן בתוך האגודה.
לא, אתה לא מכיר אותי, הבאת אותו מבחוץ, אתה לא יודע מה, נפטר הילד בתוך האגודה. מה יותר מלשייך את זה? מה יותר מלשאול? הנה, קנטו, שיחקת איתו, אתם חברים. וככה שנה, אני אגיד לך שאת האמת שאני חושב ששם יש לי הרבה הרבה מזל. אני חושב שזו נקודה מאוד מאוד נמוכה בחיים שלי, ואני חושב ששם היו יכולים ללכת לכיוונים אחרים. ביקשת גם את המאמין שהציל אותי. אז אני אגיד, אני אנסה לקצר את זה. א', המאמין שהציל אותי הוא לא דוגמה, מאמן מצוין עם המון המון ידע בכדורסל, זה שי אוזמן, כל מי שמאזין לפודקאסט הזה מכיר אותו, אבל זה לא שהוא דוגמה להתנהגות, בטח בגיל הזה שלו, להתנהגות למופת של מאמן. כן, הוא מאמן שמקלל, הוא מאמן שצוחק לשחקנים, הוא מאמן שדורש המון, והוא גם לא יודע את הסיפור. הוא לא יודע את הסיפור והוא לא יודע את ההתנהגות, וכשאני מגיע אליו, אני מגיע אחרי 3 חודשים בלי מסגרת עם התנהגות הרבה הרבה יותר גרועות ממה שהתחלתי לפתח באותו מלון. אבל הוא כן מזהה מישהו כועס, והוא מצליח לרתום את זה. זאת אומרת, הפעם הראשונה שאהבתי מרפק באימון שלו, הוא מחל לכפיים. גם לא יודע אם אנחנו, אם זה ההתנהגות שהיינו רוצים, אבל פתאום התגובות וההתנהגויות שלי נהיו הגיוניות. מה שלמדתי בזה למידה הפסיכולוגית, שיש מקום לכעס שלי, שההתנהגויות שלי הגיוניות, שאני לא רק עושה נזק לקבוצה, שאני לא... זה הדבר הראשון. ואחרי זה, אני אגיד, א', יש משהו באישיות שלו. הוא היה זמין. הוא שידר מההתחלה שהוא זמין, שהוא מוכן לדבר על דברים שלא קשורים לכדורסל. ודיברנו בהתחלה על רחב אופקים. כן, אז הוא היה מישהו שנתן לי לראות אותו בכל מיני קוראים. ואז, שבשלב הזה, צריך להבין שמתחילות, שוב, לא בגלוי, אבל מתחילות להתעורר השאלות שאני לא אהיה שחקן כדורסל, ופתאום לראות מודל כזה שהוא לא שחקן כדורסל. הוא מאמן, אפילו בטוח שהוא מאמן, יכול להיות שהוא עורך דין, והוא גם אח, והוא גם בן, וכאילו יש כל מיני דברים שהוא עושה, אז זה נתן, פתאום נתן עוד אופציות, אז הדבר הזה שלא להיות כדורסלן עכשיו לא סוף העולם, כי יש לך עוד אופציות, ובסוף אני חושב שהוא גם ראה לי הרבה מאוד טוב. במובן הזה שדברים שהוא קודם זיהו כפרובלמטיות, הוא זיהה כמנהיגות, זאת אומרת כמישהו שלא, נגד הדבר הזה של אני לא אתן לך כדור, כי לא שמרת, שאתה יכול לקבל נזיפה מאוד גדולה, כי אתה לא מאמן של הקבוצה, אתה לא תחלט למסור משחקן בלאה, אתה תיתן לו תליה, ואתה יכול להגיד כן, זאת אומרת, הוא צודק, זה הערכים של הקבוצה, זאת פסם שאני מצפה מהרכז שלי. אז את הדברים האלה הוא זיהה, והוא פיתח לכיוונים של מנהיגות, ובסוף הוא גם מישהו שזיהה שאני יכול להיות מאמן כדורסל. הוא פיתח את הכיוונים האלה. אני עדיין שונא אותו, כי לא קיבלתי מספיק דקות, אבל לא, אני צוחק. אבל אני חושב שבמובנים האלה הוא הציל אותי, והוא לא עשה הרבה. הוא היה בטוח, הוא היה זמין, והוא ראה בי טוב. אנחנו מתקרבים לסיום. אני רוצה, תתן, קודם כל מיני סטטיסטיקות, מצב, מה הסיכויים שחווה אצלנו בן נוער בקבוצה, או כמה בני נוער חווים אצלנו אתגרים מנטליים כלשהם. ואני רוצה באמת ברמת הנקודות, איך אנחנו כמאמנים יכולים לזהות, או מה אנחנו צריכים לחפש בשחקנים שלנו כדי להבין, למצוא רמזים, אני בטוח שזה לא חד משמעי ומוחלט, אנחנו גם לא אמורים להתיימר בתור מאמנים כנראה להיות מסוגלים לזהות באופן חד משמעי, אבל תמרורי הזרה שאנחנו צריכים להרים בתור מאמנים שעובדים נוער, שחשופים לכל הדברים שאמרת בתחילת השיחה, אז איך אפשר לזהות, ומה אנחנו יכולים לעשות כשזה קורה ברמה הפרקטית יומיומית. בוא נתחיל מהכי הכי פשוט, שינוי. אני תכף אגיד, אני חושב שיש אפילו תרגילי אימון שיכולים לעשות קשיים, ואני אנסה טיפה לגעת לזה, אבל קודם כל שינוי. השחקן היה מאוד מאוד שקט, והוא נהיה פתאום מאוד רועש. עכשיו יכול להיות שזה אפילו שינוי שתכנת שהוא יהיה טוב. עושים איזשהו סימן שאלה שיהיה שינוי. כן, אולי זה לא כי הגעת אליו ושכנעת אותו להיות יותר אגרסיבי. אולי משהו קורה בפנים שהוא
איזה שחקן שהיה מאוד עדין, ופתאום התחיל לפוצץ. אולי הגעת אליו. אולי משהו בחיים נפעיל בדבר הזה. שינו את הסין לגבי. בטח ובטח שאנחנו מדברים על השינויים לרעה, שהם השינויים שנתנו. שהם יותר עודות למציפה. כן? שחקן התחיל לאחר, שחקן מסית להגיע. שחקן נראה כאילו לא... כאילו לא מקשיב באותה צורה, כאילו פחות מעניין אותו. אני משחק, אפילו משחק פחות טוב. עוד המון סיבות להשחק פחות טוב, אבל זה שינוי, ולשינוי אנחנו צריכים לסיבות. אני אגיד עוד משהו הציד על דיכאון. דיכאון בנערים וילדים הרבה פעמים יקבל צורה אגרסיבית. אוקיי? היא יותר קלה לשים לב לזה צורה של דיכאון שיש בה המון המון כוח. לפעמים הוא לא מקבל את הצורה הזאת, והוא נראה כמו דיכאון של מבוגרים, וזה דיכאון בלי כוחות. מאז אפרופו הערות שפוגעות. יושב לך ילד שבשבילו לסדר את התיק לאימון, זה מה שלפני חודש הוא הרגיש לו כמו האימון כולו. כן, והוא קורע את עצמו בשביל להיות במסגרת, ומה שהוא ישמע, זה אתה לא עובד קשה, כי הוא באמת לא יהיה בקצב. אז לדיכאון כזה נגיד קצב, ירידה בקצב זה שינוי שהוא מאוד משמעותי, מישהו שנראה פתאום עם פחות כוחות. זה משהו שאני רוצה לשים לב. תרגילים שאני נורא נורא אוהב בשביל זה, אני גם אוהב גם תרגילים מקצועיים מעולים, תרגילי קורדינציה. לדעתי, אחד הקשיים הראשונים שאנחנו נראה, מישהו שהיה מאוד מאוד טוב בתרגילי קורדינציה, פתאום יותר קשה. עשה קשב נפגע מאוד מוקדם של סטרס נפשי. אז תרגילי קורדינציה, אבל גם ילד לא קשור באימון. ילד מעופף, מיוחד אם הוא לא היה מעופף קודם. ואני אלך עוד אחד למרות שהוא, אני אוהב אותו, אבל הוא לא, אני חושב שהוא פחות מתרגילי הקורדינציה חשוב בדברים האלה. אני אוהב משחקי תפקידים. אני חושב שיש להם איזשהו ערך מקצועי לא מאוד גדול. מסתנה לא מאוד גדול שאנחנו יודעים, לא? אבל אני רוצה לראות מה קורה. או, אני אגיד את זה, אני את האימון הכי טוב בחיי, את הכדורסל הכי טוב בחיי, שיחקתי באימון אחד שבו לקראת משחק ממכבי תל אביב בנוער, הייתי מרמד. עכשיו, האימון הזה היה כל כך טוב שאני מוכן להתערב שמורן רוט האמיתי באותה שנה לא היה לו אימון בלכות כזאת, למרות שהוא שחקן הרבה יותר טוב, כן? זו הטענה שלי לא שאני יותר טוב, אלא רק שזה היה אימון כל כך נדיר ביחידה שלי. ואותי כמאמן מעניין לראות, ומלמד לראות מה קורה לשחקן, בייחוד לשחקנים יצירתיים שיש להם קצת משחק כמו אקטינג בתוכם, מה קורה להם כשאני נותן להם שנייה לצאת מהתפקיד שלהם? זה יכול להיות תפקידים בתוך הקבוצה? עכשיו אנחנו משחקים כאילו, אתה הוא, אתה, זה גם יכול לחשוף את הדינמיקה קבוצתית. כן, עכשיו רגע בוא נשנה תפקידים, אתה מדבר כאילו אתה אדם, אני מדבר כאילו מיינית, נכון? גם ללמד קצת מה אתה חושב עליי, מה אני חושב עליך, אני אקבל קצת פידבק שאני ללמד קצת לדינמיקה קבוצתית, אבל גם ברמה האישית שזה זיהוי משברים אני אגלה מה קורה. זאת אומרת, לשחקן, כשאני נותן לו לצאת מהתפקיד, כשאני נותן לו להתפרע, כשאני פתאום מאפשר הרבה יותר חופש ממה שיש לו בתוך הגבולות של עצמי, לא כי אני חוסם אותו, כי הגוף שלו חוסם אותו, כי הפסיכולוגיה שלו חוסם אותו. וברמה המקצועית, איך אני משלב את זה, אני יכול להגיד שהיום אנחנו עושים עם מפוק. היום הגבוה שלי ירכז, מרכז שלי שחק 5, וזה יהיה טוב כי זה יהיה משעשע, יש בו שגרה, כן, ירגישו קצת תפקידים מהצד אחר, כן, יעבדו על יכולות שאולי הם פחות עובדים עליהם, זה לא איזה הפסד נוראי מקצועית, לא שזה חשוב, זה לא הפסד נוראי, ואני אוסיף את הטוויסט הקטן הזה, כשאתה מרכז, תרכז כמור, כן, אתה הוא עכשיו, אתה משחק אותו, אלה התכונות שלך, אתה משחק את העמדה שלו, אתה משחק את הבנימה. שנייה לפני החלק האחרון, רוצה לגעת בנושא האחרון, שאני חושב שיכול
פשוט כמשמעו להציל חיים, ובעניין הלוואות אובדנות, עד כמה שאפשר, ובעיקר בגילי נוער, כדאי גילים שהרוב המאמנים מחשפים אליהם. אז אני אשמח לטייק שלך לאובדנות וזיהוי. אז בוא נתחיל מהסוף, לא רק מזיהוי, ממה לעשות, הרגע עשית את זה. זאת אומרת, אתה הרגע היית הדוגמה האישית, למה מאמן צריך לעשות. כשמשהו קורה, זה נושא שאנחנו נורא נורא חוששים לדבר עליו, חושבים שאנחנו מכניסים לילדים מחשבות לראש, חד משמעית, מאוד מאוד ברור, לדבר על אובדנות, נותן איזשהו צ'אנס שנער במצוקה לפני אליך, לא יגרום לאף אחד שלא חשב לפני זה להתאבד, פתאום כן לחשוב בזה. אני אגיד שסטטיסטית, היא לא תופעה מאוד מסוכנת, או מה זה לא מסוכנת? היא לא תופעה מאוד שכיחה. זה לא כמו שאמרנו, מסוכנת מן הסתם, 4 דיכאוניים חרדתיים לעתיד, יש לך 2, הם כבר קובעים את זה, היא לא מאוד שכיחה. הם יכולים לאמן את כל החיים שלהם, בלי לקבל מישהו שיתאבד. רוב המאמנים, אני חושב, זה המצב שלהם. אבל אובדנות היא לא רק התאבדויות, היא גם ניסיונות התאבדויות, והיא גם מחשבות אובדניות, שזה כן מאוד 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 שכיח. אני אראה לך את זה בני נוער, אני אגיד שכמעט כולם יש. וכמעט כולם לא מדברים עליהם ולא מספרים אותם. מבחינת הסימנים זה אותם סימנים. את השינוי בהתנהגות מאוד עניין הקצב, הקשב, אלה הדברים שהייתי שם לב אליהם. אבל מבחינת מה לעשות עם זה, זה לדבר, לשים את זה באופן מאוד מאוד גלוי על השולחן. ואני אגיד, למדת קודם שאני שם הרבה מאוד על מאמנים. אני חושב שאולי עכשיו זה מקום להגיד, אני שם הרבה מאוד על אנשים. אני חושב שאנשים יכולים להיות דמות מטפלות ודמות טובות. אני לא רוצה שזה יישמע בסוף, כאילו אני מאשים מאמנים. אם מישהו מקשיב, אם זה איזשהו מאמן שחווה את הדבר הזה, אם זה כלל אפילו הורי שחווה את זה עם הילד שלך, מה הכל אפשר לי? זה נורא נורא טרגי, אבל זה לא, זאת אומרת, לפספס את זה, זה לא אשמת המאמן שזה קרה. זה לא מאוד מורכב שיש לו המון המון סיבות. אבל כן, הדבר הכי בולה, לזהות מצוקה, לדבר, לשאול בגלוי על אובדנות, במיוחד אם הבטן שלך מרגישה ככה, ולפנות לעזרה, שזה הדבר הכי שלא דיברנו. ובמובן הזה, מאמן שהוא דוגמה לדיבור על רגשות, דיברנו קודם, פעם לדבר, לשתף אנשים בחיים שלו, יהיה לו הרבה הרבה יותר קל להגיד, שאני נעזרתי, ויש טיפול, יש המון ילדים, אני רוצה שלך אתה לא יודע את זה, ואילו, לפנות להורים, לפנות לדורים בבית ספר, בשפחים, בשירותים פסיכולוגיים החינוכיים, בדרך כלל יש יחידות למניעת אובדנות, שאפשר לא מנסים להתייעץ איתם, כשאני חושב שזה דבר כזה, זה יהיה האחרון. הגענו לחלק האחרון, take away, אני שואל אותך שאלות, שבעצם מי שמאזין רק לחלק האחרון יכול לקחת אותם ולתקצר את הפרק שעשינו פה, הפרק המפורט והעמוס. אז אני שואל, אתה יורה, מוכן? מהי סביבה בטוחה פסיכולוגית? מקום שאתה מרגיש בו ביטחון, שאתה יכול לטעות בו בקלות, ושאתה מאמין שחברים שלך יעזרו לך, חברים שלך מאמין שלך יעזרו. איך מאמן יכול לזהות קושי נפשי אצל ספורטאי? בעיקר שינויים, בסדר, עם דגש של שינויים של קשר, פשוט כי הם יהיו הראשונים לדעתי, אבל שינוי בהתנהגות, שינוי ביכולת, התנהגויות שחוזרות על עצמם. התנהגויות שחוזרות על עצמם מספרות לנו סיפור. מה מאמן יכול לעשות כדי להקל על קושי נפשי? לדבר, כן, להעביר את המסר שאכפת לו, שהוא מבין, לדבר. ואם הוא כזה שיכול לדבר באופן גלוי על הקשיים שלו, אני חושב שזה יהיה המון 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 בשביל נער
שנמצא במשבר, ובסוף לדעת את המגבלות שלו ולהציע להשיג ביחד עזרה, אם אנחנו באמת במקרה קצה האלה שצריך להציע להשיג ביחד עזרה. מה תפקידו של המאמן בחייו המנטליים של ספורטאי? על זה כמעט לא דיברנו. אני שוב אמרתי, אני חושב שעבור הרבה ילדים זה לא כל כך משנה מי המאמן שלהם. בעולם הפסיכולוגית, הם בסדר. הם באים מבתים טובים, אתה לא פוגש אותם באמצע משבר, הם בסדר. אבל השילוב הזה של להיות מישהו מצד אחד מבוגר, ומצד שני, בתוך איזה מרחב ביניים, שאתה נמצא לגמרי בתוך העולם של הילדים, של המתבגרים, בדבר הכי חשוב לחלקם הגדול, אז זה כן, אני חושב, הזדמנות. כאילו, זו מתנה שאנחנו מקבלים, ששווה להשתמש בו. זו מתנה להשפיע על חיים של ילדים, שאי אפשר להשפיע על זה, קשה מאוד להשפיע על זה. מתבגרים הרבה יותר אהבו אותי כפסיכולוג, מאשר, כן, מאמן כזה עושה משהו כפסיכולוג. הם דיברו איתי יותר בקלות. טיפ למאמן המתחיל? תהיה בן אדם. תהיה אנושי, תנסה לאהוב את השחקנים שלך, אל תכנס למאבקי כוח סתם. בדרך כלל, מה שעובד בקשר אנושי, עובד לטובת השחקנים, ומה שמקצועי, אין הרבה, אין סתירות, אם זה ערכי, אם זה מקצועי, זה יהיה גם טיפולי, ברוב המקרים. משהו שאתה יודע עכשיו, ולא ידעת לפני שהתחלת ללמוד או לאמן. משהו אחד. אני יודע הרבה יותר על הסיבות של הסבל שלי. כל מה שסיפרתי לך, ואני מקווה שרגש אנשים על השנה הזאת, לא ידעתי להגיד בלייב או קרוב בכלל, ואני יודע שזה עוזר. זאת אומרת, אני יודע שלדעת יותר עוזר. זה גם עוזר לי במקצוע שלי, שאני מנסה לשכנע אנשים למה כדאי להבין את השורשים וההתנהלויות שלהם, למה כדאי לחוות מחדש חוויות כואבות, למה כדאי להסכים לפגוש אירועים טראומטיים, שעוזר לי מאוד הזיכרון הזה. זה עזר לי גם כמאמן כדורסל, למרות שהידע שפגעתי בשחקנים, ידע מאוד מאוד כואב, אני חושב שהוא עזר לי לא לעשות את זה יותר מדי. ושאלה אחרונה, למה לאמן? אני לא יודע, יותר קל לי להסביר היום למה לא. למה לאמן? א', כל עוד זה כיף, זה הדבר הכי כיף. מעולם, בסדר, עשיתי דברים המון המון יותר משמעותיים מלאמן כדורסל, מעולם לא נהניתי יותר מלשחק כדורסל, מעולם לא נהניתי יותר מלהיות שחקן כדורסל, וזה ממש מתנה להיות שם בשביל אחרים. זאת אומרת, אם אתה שלם עם אלן שהגעת, אתה לא מקנה בהם, ואתה לא רוצה להיות הם, זה ממש מתנה להיות שם בשביל אחרים, כשאני עושה את הדבר הזה. אדם לאוב, תודה רבה שבאת. מקווה שנהנית גם. נהנית, בוודאי שנהניתי. תשואה שלי, אני שותה כל כך הרבה, נתת לי.